היי לכולם, מה נשמע? יש לנו פה היום שאלה, הייתי אומר די טריקית. זו שאלה שבעצם נלקחה מאחת הסימולציות של ה-NBME לסטפ 1. למי שלא יודע, ה-NBME זה בעצם הארגון, או אחד הארגונים לפחות, שאחראים בעצם לכתוב את בחינות ה-USMLE, וכמו שאמרתי, זה פשוט שאלה מאחת הסימולציות שלהם בסטפ 1. עכשיו, הסיבה שאני עובר על השאלה הזאת, הספציפית הזאת דווקא, זה בגלל שלפני מספר ימים אני עברתי על הסימולציה הזאת עם התלמיד שלי, וכשהגענו לשאלה הזאת, בעצם הוא אמר לי שהוא לא הבין בכלל איך לגשת אליה, והוא לא הבין את השאלה, כי באמת השאלה הזאת, תכף נראה, תכף נקרא אותה, אנחנו נראה שהיא לא כל כך מובנת, והיא כתובה קצת מוזר. ובעצם זו לא פעם ראשונה שאני נתקל בשאלה הזאת, ובכל פעם שאני נתקל בה, בין אם זה עם תלמיד, או בין אם זה חבר'ה ששולחים לי את השאלה כי הם לא מבינים אותה, אני פשוט רואה שאף אחד לא יודע איך לגשת לשאלה הזאת. וגם אני, כשראיתי את השאלה הזאת בפעם הראשונה, הייתי די מופתע ולא הבנתי מאיפה השאלה נפלה עליי. אז מה שאני רוצה להראות לכם בסרטון הזה, זה איך אפשר אפילו, גם כשלא מבינים את השאלה עד הסוף, איך אפשר לנחש את התשובה, בהתבסס על מה שאנחנו כן יודעים. אז יאללה, בואו נתחיל את השאלה. A healthy 25-year-old man participates in a study of muscle function. The electrophysiologic observations made on a muscle biopsy specimen are shown. Okay. Via iontophoresis, 1 micromole כאילו של אסטילכולין was applied to the muscle surface. בסדר. עד כה הכל מובן. בעצם לוקחים מטופל בן 25, בריא לחלוטין, ועושים לו ביופסיה, לוקחים חתיכה מהשריר, מהשריר הסקלטלי כמובן, ובעצם עושים electrophysiologic observations. עכשיו, מה שעושים פה זה משהו שנקרא איונטופוריזיס, תתעלמו מזה, אתם לא צריכים לדעת מה זה. הנקודה פה זה שלחתיכת שריר הזאת שנלקחה מהביופסיה אנחנו מוסיפים 1 מיקרומול של אסטילכולין. אוקיי, אחרי זה אומרים לנו extracellular calcium concentration was decreased to prevent end plate potentials from acting as a super threshold for muscle action potentials. אלוהים ישמור, המשפט הזה זה המשפט כנראה הכי לא מובן בשאלה הזאת, כאילו חלקכם יקראו אותו כמה וכמה פעמים ולא יבינו אותו. בואו לבינתיים נתעלם מזה. אז בעצם אומרים לנו שמהנורמל מסל, אלה התוצאות, כאילו מראים לנו את הנתונים האלה ואומרים לנו אלה התוצאות בשריר נורמלי, בשריר של המטופל הזה, כי כמו שאמרנו המטופל הזה הוא healthy, הוא בריא לחלוטין. בעצם מראים לנו שה-EPP, ויש לכם גם תרשים כזה למטה, EPP ה-End Plate Potential הוא 10 מיליוולט בשריר נורמלי, ה-Miniature End Plate Potential, שוב כמו שכתוב כאן, הוא 1 מיליוולט, והריספונס ל-1 מיקרומול של אסטילכולין, כמו שכתוב בשאלה, הוא 1 מיליוולט. Based on these findings, which of the following electrophysiologic characteristics is expected in a muscle biopsy specimen from a patient with acute botulism? אוקיי, קודם כל, אני רוצה שנייה להגיד מילה על השאלה הזאת. זו שאלה שבאופן כללי אני חושב שהיא לא יילד. הסיכוי שתראו שאלה כזאת ברמה כזאת ובצורת כתיבה שבעיניי היא ממש ממש גרועה, הוא לא גבוה במבחן האמיתי, אני מדבר על המבחן עצמו. אז גם אם אתם לא יודעים בכלל איך לגשת לשאלה הזאת ואיך לענות עליה, זה לא ביג דיל, ואם אתם רוצים אפילו לעצור את הסרטון ולהתעלם מהשאלה הזאת, זה לגמרי בסדר. אני לא חושב שזו שאלה כל כך חשובה, אבל שוב, אני פשוט רוצה להראות לכם איך אפשר להגיע לתשובה הנכונה, אפילו על פי ניחוש. אוקיי, אז אומרים לנו בעצם, באופציות מראים לנו את אותם נתונים, את ה-End Plate Potential, Miniature End Plate Potential ו-Response to אסטילכולין, בדיוק אותו דוס של אסטילכולין, אותו מינון של אסטילכולין כמו שכתוב בשאלה, במצב שבו לקחנו ביופסיה בעצם ממטופל אחר עם אקיוט בוטוליזם. עכשיו, כשאני ראיתי את השאלה הזאת בפעם הראשונה, ואני לא כל כך הבנתי מה אני קורא, איך אני ניגשתי לשאלה הזאת ואיך עניתי עליה לפי מה שאני כן יודע. אוקיי, אז בעצם אומרים לנו כאילו שואלים אותנו מה יהיו הנתונים האלה אצל מטופל עם אקיוט בוטוליזם, נכון? לעומת מטופל שהוא נורמלי. בעצם מציגים לנו מטופל בריא לחלוטין, עם שרירים נורמליים לחלוטין, בלי שום איזושהי מחלה שמערבת את הנוירומוסקולר ג'אנקשן, אלה הנתונים, ואז שואלים אותנו מה יהיו הנתונים אצל מטופל שיש לו אקיוט בוטוליזם. עכשיו, כמו שאנחנו יודעים, אקיוט בוטוליזם מבחינת השפעה על הנוירומוסקולר ג'אנקשן, יש לו השפעה על הנוירון ולא על השריר עצמו. בואו נזכר שנייה מה הבוטולינים טוקסין עושה. נגיד, זה ה-nerve ending בנוירומוסקולר ג'אנקשן, אוקיי? וזה השריר, כאן. אוקיי? זה הפוסט-סינפטיק קלפט, וזה הפרי-סינפטיק קלפט. בעצם הנוירון עצמו, ה-nerve ending עצמו. עכשיו, אנחנו יודעים שבנרב ending יש לנו וסיקלס של פוחיות כאלה שמלאות באסטילכולין, נכון? וברגע שקלסיום, שוב, באופן נורמלי, ברגע שקלסיום נכנס לתוך הנרב ending, בעצם יש תהליך של אקסוסייטוזיס, והאסטילכולין משתחרר לסינפסה, נכון? עכשיו, מה שהבוטולין טוקסין עושה, הוא הורס את הסנאפ פרוטאינס, בעצם אותם חלבונים שאחראים לקיום האקסוסייטוזיס הזה. יש את סינפטוברבין וסינפטופיזין וכן הלאה, אתם לא צריכים לדעת את השמות. בגדול, הבוטולין טוקסין הורס את הסנאפ פרוטאינס ומונע את האקסוסייטוזיס של אסטילכולין. אז בעצם אפשר להגיד שהנוירון פה הוא לא רלוונטי, הוא לא מתפקד. אבל אם אני מוסיף אסטילכולין חיצוני, כמו שאומרים לנו בשאלה, שהוא 1 מיקרומול, נכון? אז למה שזה יהיה שונה למה שהרספונס לאסטילכולין תהיה שונה
בין מטופל שיש לו בוטוליזם לבין מטופל שאין לו בוטוליזם, מטופל תקין לגמרי. לא תהיה שום סיבה להבדל ברספונס לאסטיל חולין כל עוד אני נותן אסטיל חולין חיצוני, כי זה לא שיש לי בעיה מסוימת בניקוטיניק אסיטיל חולין רספטורס, אין לי בעיה איתם, והטוקסין של הבוטולינוטוקסין לא משפיע עליהם, הוא משפיע על הנוירון. בגלל זה כשאני ניגשתי לשאלה הזאת אני אמרתי לעצמי ש-B או E חייבים להיות התשובות הנכונות, כי אין סיבה שבמצב של אקיוט בוטוליזם הרספונס לאסטיל חולין תשתנה. ואז שאלתי את A, C ו-D. עכשיו אני נשאר פה עם B ועם E, נכון? עכשיו מה שמבדיל בין B ל-E זה ה-end plate potential, כמו שאנחנו רואים כאן. יפה. ב-E ה-end plate potential זה 15 וב-B ה-end plate potential זה 1. עכשיו אמרנו שבשריר, כאילו ביופסיית שריר מבן אדם נורמלי, מצאנו שה-end plate potential זה 10. נכון? בוא נגיד שאתם לא יודעים, אני אסביר את זה תכף, אבל בוא נגיד שאתם לא יודעים בכלל מה זה end plate potential, אבל אתם יודעים שזה איזשהו פוטנציאל שנוצר, כנראה בשריר. האם אצל מטופל עם אקיוט בוטוליזם זה הגיוני שאותו פוטנציאל בשריר יהיה גבוה יותר מ-10? זה לא הגיוני, נכון? כי באקיוט בוטוליזם אין הפרשה של אסטיל חולין לסינפסה, ובעצם לא יהיה מספיק פוזיטיב איונס, כמו למשל סודיום, שייכנסו לתוך השריר. אז אין שום סיכוי שהאנד פלייט פוטנציאל במצב כזה יכול להיות יותר גבוה מבחינת מיליוולטס, זה לא הגיוני. אז עם ההיגיון הזה אתם יכולים לשלול את אופציה E, ואז באמת אתם נשארים עם B, וזו באמת התשובה. התשובה זה B. עכשיו, באופן כללי, בואו רגע נסביר את השאלה הזאת. מה זה, ואתם רואים, סליחה, אתם רואים גם שב-B אין שינוי ב-miniature end plate potential. בואו רגע נסביר את השאלה הזאת. מה זה בכלל end plate potential? end plate potential זה הפוטנציאל, זה סוג של local potential, זה הפוטנציאל שנוצר בשריר. אוקיי, נגיד זה תרשים של הפוטנציאל בשריר. פה יש לי את ה-resting membrane potential, ופה יש לי את ה-threshold potential. אוקיי? בעצם ה-end plate potential זה הפוטנציאל שנוצר באופן מקומי בשריר, כן? ובעצם זה הפוטנציאל באופן כללי שכאילו אנחנו צריכים לעבור על מנת להביא את ה-resting membrane potential ל-threshold potential, ומשם לגרום ל-action potential, שזה בעצם גלים של דפולריזציה ורפולריזציה, נכון? עכשיו, אם יש למטופל באמת בוטוליזם, אז בעצם לא יהיה מספיק אסטיל חולין שיתחבר לניקוטיניק אסטיל חולין רספטורס, ואז לא יהיה מספיק פלואו של סודיום איונס לתוך השריר. אם לא יהיה מספיק פלואו של סודיום איונס לתוך השריר, אז הפוטנציאל שיווצר פה, הפוטנציאל החיובי, הוא יהיה נמוך יותר, נכון? אז זה באמת חייב להיות מספר שהוא נמוך מ-10, כי בשריר נורמלי יש לנו מספיק אסטיל חולין כדי להגיע ל-end plate potential של 10 מיליוולט. וזה באמת ההיגיון שאנחנו הולכים איתו. עכשיו הסיבה מה זה miniature end plate potential אתם לא צריכים לדעת לעומק, אני אגיד רק ש-miniature end plate potential זה פוטנציאל שנוצר בשריר באופן ספונטני, והוא גורם ל-spontaneous contractions של השריר. אז אין שום השפעה של הנוירון ביצירה של miniature end plate potential, זה פוטנציאל שהוא ממש ספציפי ונוצר על ידי השריר עצמו. אז אין סיבה שהוא ישתנה בשריר אצל בן אדם בריא, בשריר של בן אדם בריא, לעומת שריר שמטופל עם אקיוט בוטוליזם, כי ה-miniature end plate potential, היצירה שלו, מבחינתכם לפחות, בהסבר הכי פשוט שיש, היא תלויה בשריר עצמו. אוקיי? אז זה נשאר אחד גם במצב של שריר נורמלי ותקין, אצל מטופל בריא, וגם במצב של אקיוט בוטוליזם. ומבחינת הרספונס זה באמת מה שהסברתי מקודם. אוקיי? וככה בעצם, גם משאלה כזאת הזויה, אנחנו יכולים להגיע לתשובה הנכונה. ודרך אגב, לגבי המשפט הזה שלא הבנו כשקראנו את השאלה מקודם, כל מה שהם מנסים להגיד פה, המשפט הזה לגמרי לא רלוונטי לשאלה, אתם יכולים למחוק אותו לגמרי, הוא ממש לא עוזר בפתרון של השאלה. כל מה שהם ניסו להגיד פה בעצם זה שאנחנו מורידים את האקסטרה סלולר קלסיום, נגיד יש פה את הקלסיום ואמרנו שהקלסיום נכנס בעצם דרך הקלסיום צ'אנלס לפרי סינפטיק לפט וגורם לאקסוסייטוזיס. מה שהם עשו פה, הם הורידו את רמת הקלסיום לגמרי על מנת לגרום לזה שהשריר יהיה רגוע, כלומר שיהיה רילקסד מסל ולא קונטרקטד מסל. מבחינת התרומה של המשפט הזה לשאלה, חוץ מלבלבל אותנו, אין לו שום משמעות. כל מה שרצו להגיד לנו זה שבעצם השריר הוא היה רילקסד. כאילו כשעשינו את הניסוי השריר היה רילקסד, כי הורדנו את כמות האקסטרסלולר קלסיום. ועוד פעם, לדעתי האישית יש פה הרבה פרטים בשאלה שאו שהם חסרים או שהם כתובים באמת בצורה לא ברורה, כי הניסוי פה בשאלה, אני מודע לזה, הוא קצת מוזר. אבל אני מקווה שהצלחתי לעזור לכם להבין איך אפשר אפילו לנחש את התשובות האלה בשאלות כאלה מוזרות. וזהו, שיהיה לכולנו בהצלחה.